מצבים של מחסור באספקת דם תקינה אל שריר הלב הינם בדרך כלל תמרור אזהרה לפני התקף לב. לפיכך, אבחון מוקדם של תעוקת לב חשוב במיוחד, מכיוון שטיפול נכון עשוי למנוע התקף לב בעתיד. במקרה בו מתרחש התקף לב, טיפול מיידי הוא קריטי בהיבט של הצלת חיים, אך גם בהיבטים של שיקום והחלמה. בואו ונראה מדוע. טיפול בהתקף לב בנוי על טיפול תרופתי וטיפול פולשני. מה שאנחנו יודעים היום בוודאות זה שהטיפול בהתקפי לב מביא בצורה משמעותית לשיפור איכות החיים ומשך החיים, ולכן יש פה חשיבות לפנייה מהירה לגורמים שיכולים לסייע בטיפול. הטיפול הראשוני שניתן ברמת האמבולנס הוא מיד מתן של חמצן, מתן של תרופות שהבסיס שלהם הוא רחפה של כלי הדם שמובילים ללב. והדבר השלישי שניתן ברמה מיידית הוא לנסות ולהפחית את צמיגות הדם. זהו ה-level הראשון. לאחר מכן, עם הגעה לבית חולים, בדרך כלל ניתנות תרופות מדללות דם, ומיד ניגשים לשלב הבא, וזה לנסות ולפתוח כמה שיותר מהר את העורק החסום שגורם על ידי קריש הדם. זה נעשה בדרך כלל על ידי צינטור דחוף. במהלך הצינטור אנחנו מחדירים צינורות לתוך כלי הדם בלב, מאבחנים היכן נמצא העורק החסום, ופותחים את האזור במהירות על ידי בלון. מה במקרים ובהם הצינטור לא זמין? קיימת סדרה של תרופות שהתפקיד שלהם להמס את הקרישים בשריר הלב. התרופות האלה כאשר ניתנות מהר בחדר המיון או בחדרי טיפול הנמרץ, הן יכולות להשיג את המטרה של פתיחת העורק ברמה שהיא קרובה מאוד לדרגה של צינטור כלילי. אבל יש מצבים מסוימים שבהם אנחנו לא יכולים לתת פתרון טוב בחדר הצינטורים, ואנחנו צריכים ללכת באופן דחוף לניתוח מעקפים. מאחר וכמות או ריבוי הסתימות או המיקום שלהם מונע מאיתנו לתת יכולת טיפולית טובה בחדר הצינטורים, היינו יכולת לפתוח את העורקים החסומים. לעתים, בחלק מהחולים, יש אובדן שריר לב כל כך גדול, שבו אנחנו צריכים להשתמש באמצעים חשמליים, דמויי קוצב, על מנת לגרום לכך שהלב יתכווץ בצורה יותר טובה, ולא יסבול ממה שאנחנו, מהתסמונת שאנחנו קוראים לה תסמונת אי ספיקת הלב. מצב שבו לא ניתן לייצר מספיק לחץ דם על מנת להזרים את הדם דרך העורקים. במצבים קיצוניים ביותר יש אובדן כזה של שריר לב, שהאנשים חייבים להשתמש בלב מלאכותי ולפעמים בהשתלת לב. איך אנחנו נמנעים מהתקפי לב, או איך אנחנו מטפלים במצבים שבהם יש מחלת לב, אך ללא התקף לב. במצבים אלה המפתח הוא טיפול בגורמי הסיכון, כאשר גורמי הסיכון שאנחנו מכירים היטב הם יתר לחץ הדם, שאנחנו יודעים היום שמניעת מלח בתזונה וטיפול תרופתי מסייעת מאוד באיזון של לחץ הדם, סוכרת, שאותה אנחנו חייבים לשמור בצורה מאוזן, שמירה על תזונה מאוזנת, ובעיקר הקפדה על שומני הדם. אנחנו יודעים ששומני הדם הם אחד הגורמים העיקריים להצטברות של טרשת עורקים, וכמובן, זה כל נושא הפעילות הגופנית. היא נותנת מגוון רב של מנגנונים שבהם היא גורמת לכך שקצב התקדמות טרשת העורקים מועט. שימוש נכון ומושכל במגוון אמצעי המניעה האלה יכול להפחית בצורה משמעותית את הסיכון שלנו ללקות בהתקף לב בעתיד.